אז מה זה חץ? זכות. חונכים צעירים. זה זכות להיות בכנפיים של קרמבו כחונך צעיר. מתלמד. לקבל שנה של התבוננות מבחוץ ולראות את הפלא הזה שנקרא כנפיים של קרמבו. זה יוצא שאת מקבלת עוד 5 שנים של חוויות מטורפות. 5 מחנות קיץ. 5 שנים של הכרת חברים חדשים ואת עצמך. אבל השנה הזו היא משהו שונה. התחלנו כילדים זרים מבתי ספר שונים, והרגשנו כאילו אין שום דבר משותף חוץ מהגיל שלנו. אבל אז מתחילות הפעולות, ויש דיונים, וכל אחד מעלה את הדעות שלו, ויש משחקים, וכל אחד מראה את הצד החזק בו. ולאט לאט, בלי ששמנו לב, הפכנו להיות חברים טובים. קבוצה חזקה ומגובשת, ומצאנו כל כך הרבה דברים משותפים אחד עם השני. אני זוכרת את הפעם הראשונה שהצטרפנו כקבוצה למוראלים, בתחילת הפעולת חניכים. סתמנו את האוזניים, כי הרעש היה כל כך חזק. היום אני כבר מבינה שזה לא רעש, זו המוזיקה הכי יפה שאפשר לשמוע. זה לראות קבוצה ענקית של ילדים, עם ובלי צרכים מיוחדים, אבל לא להרגיש בהבדל ביניהם. זה לשמוע ילד בודד שצועק יאללה קרמבו, ואז 80 ילדים צועקים בחזרה. עד כמה זה מובן מאליו? זה לא. חודש אחרי שחץ התחיל, כבר התחלנו לחשוב על השנה הבאה, ומי רוצה חניך ומאיזה קבוצה. לחשוב על איך נשתלב בסניף. ומעבר לכך, גם התחלנו באמת להשתלב. ליישם את 6 הערכים שלמדנו, ולחכות כל שבוע כדי לספר ביום ראשון לקבוצה על משהו שקרה לך. לחכות כל שבוע לפעולה הבאה. השנה הזו הייתה שווה כל רגע, כי עכשיו אנחנו מוכנים. אני מבינה מה יקרה השנה שאני הופכת לחונך. אני יודעת שאני רוצה להיות חלק מזה, כי אני כבר לא יכולה לחכות לרגע שבו אני אחלה. ומעבר לזה, אני יודעת שהשתלב, כי אני כבר רואה דברים בצורה אחרת. וזה תהליך שהפוך אותי ליותר בוגרת ויותר אחרת. ההבנה והציפייה לשנת החונכות מפתחת אחריות ורצון לשנות. להפוך את המקום הזה לקצת יותר טוב. והכי חשוב, להאמין שלהאיר את החברה שלנו זה חשוב, רצוי, ויותר מהכל, להאמין שזה אפשרי.